היי, בואו נדבר על רעננה. זאת עיר יפה מאוד עם הייטק ורחוב אחוזה? אה, כן, וגם שתי תחנות רכבת חדשות, רעננה דרום ורעננה מערב. הרעננים וגם הכפר סבאים יצטרכו להתרגל שמעכשיו הנסיעה שלהם לתל אביב תהיה בלי פקקים והרבה יותר נעימה, ובכלל, החיים שלהם לא יראו אותו דבר. לא הגזמנו בכלל אם החיים שלהם ישתנו. החיים שלהם יהיו פחות או יותר אותו דבר, רק עכשיו הדרך תהיה הרבה יותר מהירה ונוחה. ותכלס, זה כבר שווה, לא? סיימנו כי יש לי עוד המון דברים להגיד על רעננה.